על השיר הבא לא צריך להכביר מילים, הוא בהחלט מדבר בעד עצמו. צוות הווי חינוך מיוחד ביצע אותו ב-94 והצליח לרגש אפילו גנרלים גדולים. אורי ודיסלבסקי הלחין, שמוליק הספרי כתב שהבטחנו יונה, עלה של זית, שלום בבית, אביב ופריחות. עכשיו רק נותר לראות מי יקיים את כל ההבטחות. הערב גייסנו מחדש את צוות הווי חינוך 94. טל מוסרי, ליאת החירון, רוני אבני וניר גדסי. שיר העשור הוא ילדי חורף 73. הבטחתם יונה, עלה של זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה. זה היום שנסעתי ללוויה של המשורר פנחס שדה, שהיה מבחינתי נעוריי, זה השירים שלו והספרים שלו וכן הלאה. נסעתי ללוויה שלו בירושלים, הוא נפטר יום קודם. אחרי הלוויה הלכתי לבקר את חבר שלי שנפל במלחמת יום כיפור. ובדרך חזרה שמעתי ששיחות השלום מתמוטטות בגלל שרבין נתן הוראה להפסיק אותם, הוא מצא חן בעיניו וזה משהו, כן. ונהיה בלגן גדול, כל התרוממות הנפש פתאום הייתה סכנה שהיא תקרוס. ובאותו לילה כתבתי את זה. ואני קיבלתי את המילים והלחנתי אותם בלילה והלכתי לישון ב4. זה אני זוכר, ולא היה לי מושג מה כתבתי ומה היה שם, שום דבר. אני זוכרת איזושהי תחושה, לא, כי קצת לא בשלה בשמיעה הראשונה של השיר מבחינתי, שבאמת השיר היה קצת קיצ'י נשמע לי, ולא התאים למצב רוח המשועשע שלו. מה העניינים אבא? טוב לראות אותך. מה זה? טוב לראות אותך. בן או בת? בת, למזלי. איזה צד אתה רוצה לשבת אצל הבנים? צבא. אצל הבנות. לפני שבוע פגשתי מישהו שיש לו ילד קטן, רק נולד, ובסוף השיחה, שהייתה שיחה על הורות, אז הוא זרק המילה האחרונה כשהוא שמע שאני מצפה לבת. זה היה כיף לכם. צבא. כל פעם שהיינו מופיעים באיזה עצרת, והופענו הרבה עם השיר הזה, רוני הייתה צריכה להסתכל לעיניים של ראש הממשלה. ליאת הייתה צריכה לשיר את השיר הזה ישירות לרמטכ"ל. הוא אמר לנו, תעזבו את כולם. אתה שר לנשיא, אתה לראש הממשלה. אני אמרתי לרוני את השיר הזה, את השיר לרבין, כי אני אומר, השיר נכתב ביום שרבין החליט להפסיק את השיחות עם הפלסטינאים. השיר הזה נכתב אליו. ואז היה טקס פרס ביטחון ישראל. זה היה בבית הנשיא. ומישהו בא אלינו, שמעון שבס, בא לבקש קלטת לרכב של לאוטו. אנחנו רוצים לתת לו דיסק, הוא אמר שהוא רוצה קלטת כי אין לו דיסק באוטו. בעצם... שיהיה לו לשמוע בנסיעות. כן, ואז באמת, אחרי הרצח שלו, לאה רבין בעצם סיפרה לכולם שזה השיר שהוא היה שומע בנסיעות בין ירושלים לתל אביב, וזה שיר שריגש אותו. אנחנו הילדים של חורף, שנת 73, חלמתם אותנו לראשונה עם שחר בתום הקרבות. הייתם גברים עייפים שהודו למזלם הטוב, הייתם נשים צעירות מודאגות ורציתן כל כך לאהוב, וכשהייתם אותנו באהבה בחורף 73, רציתם למלא בגופכם את מה שחיסרה במלחמה. כשנולדנו הייתה הארץ פצועה ועצומה, הבטתם בנו, חיבקתם אותנו, ניסיתם
זו נחמה. כשנולדנו ברחו הזקנים בעיניים דומעות, אמרו הילדים האלה הלוואי לא ילכו אל הצבא. פניכם בדצום הישן מוכיחות שדיברתם מכל הלב, כשהבטחתם לעשות בשבילנו הכל, להפוך אויב לאוהב. הבטחתם יונה על אשת זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה. אנחנו הילדים של חורף שנת 73, גדלנו אנחנו עכשיו בצבא עם הנשק, קסדה על הראש, גם אנחנו יודעים לעשות אהבה, צוחקים ויודעים לבכות, גם אנחנו גברים, גם אנחנו נשים, גם אנחנו חולמים תינוקות, ולכן לא נלחץ, ולכן לא נדרוש, ולכן לא נאיים. כשהיינו קטנים אמרתם הבטחות צריך לקיים, אם דרוש לכם כוח ניתן, לא נחסוך, רק רצינו ללחוש. אנחנו הילדים של החורף ההוא, שנת 73, הבטחתם יונה על אשת זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות, הבטחתם יונה על אשת זית, הבטחתם שלום בבית, הבטחתם אביב ופריחות, הבטחתם לקיים הבטחות.